בבני אדם, בני אדם התקנו במלאכים, ולכן הוא מתעת עם המלאכים, המקור של רשי למטה, פרקי דרבי אליעזר. נקודה שנייה, האלוקים מתעת עם פלמליה שלו, והוא מביא הוכחה מספר דניאל סגול, במקור של רשי, המסכת סנהדרין. נקודה שלישית, ההוכחה מספר מלאכים, שיש ימין ושמאל, זכות וחובה, והמקור של רשי, שיר השירים רבה. מה נשאר? למה אין לרשי מקור? לתענותו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אין ספק שהאווירה של כל הפירוש זה ענווה, אבל היה מאוד חשוב לרשי להדגיש את מידת הענווה. ויותר מזה, זה הפתח. הוא מתחיל עם המילים האלו, ואין מקור בכל המקורות האלו שאומר שזה כתוב בפירוש ענווה של הקדוש ברוך הוא. בואו נתקדם. יש לרשי פירוש שני. לגבי נעשה אדם. אף על פי שלא סייעו ביצירתו, ויש מקום למילים לרדות, לא נמנע כתוב מלוני דרך ארץ ומידת הענווה, שיהיה הגדול נמלח ונוצר רשות מן הקטן, אם קטן עשה אדם, לא למדנו שיהיה מדבר עם בית דינו אלא לעצמו. אז שוב בפירוש השני, יש לנו העניין נוטל רשות הגדול מן הקטן, אבל שימו לב, רשי מעלה את העניין שהמינים יכולים לרדות. מה הכוונה? המינים, אלו שלא מאמינים באל אחד. יש אלו שמאמינים בשתי רשויות. יש הנוצרים שמאמינים במה? בשילוש. אז הם יכולים לטעון, הנה הוכחה, המילה נעשה, לשון רבים. אבל בכל זאת, מה אומר רשי? נקודת הענווה היא כל כך חשובה, שאני כביכול מוכנה להתגבר על זה, זאת אומרת, אני מוכנה לכתוב נעשה כדי ללמד את מידת הענווה. ושוב צבע אדום, נכון? הוא מוסיף את זה מעצמו. אז אנחנו מרגישים שבזמן הבריאה, בפירוש לבריאה, אני רוצה להדגיש את מידת הענווה. שימו לב, בסיפור דור ההפלגה, הם בונים מגדל בבל, וזה לא מצא חן בעיני האלוקים, והאלוקים מחליט מה? לעצור את בניית המגדל. אז מה כתוב? הבה נרדה ונבלה שם שפתם אשר לא ישמעו איש שפת רעהו. שוב יש לנו שימוש בלשון רבים. שוב זה בעייתי. מה כותב רש"י? הבה נרדה בבית דינו נמלח מאן ותענותו היתרה. הכוונה שהרעיון שהוא נמלח עם הבית דין שלו, עם הפלמליה שלו, עם המלאכים שלו, זה מצוי גם במסכת סנהדרין וגם בפרקי דרבי אליעזר. מה רש"י מוסיף מעצמו? אן בתענותו היתרה. אז אנחנו רואים שמוטיב הענווה תפס מאוד מאוד מרכזי בפירוש רש"י בפרשת הבריאה ופרשת בראשית. בואו נתקדם. אנחנו עוברים לספר קהלת. ספר קהלת, פרק א', מתאר את המחזוריות בעולם. הדברים החוזרים והנשנים. דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. שימו לב הוו בראש המילה והארץ זה וו הניגוד. דור הולך ודור בא, אבל מה? בנציבות, הארץ עומדת. ומה כותב רש"י? והארץ לעולם עומדת. ומי הם המתקיימים? באיזה זכות העולם מתקיימת לעד? הענבים הנמוכים המגיעים עצמם לארץ. כי עניין שנאמר, וענבים ירשו ארץ. רש"י אומר, בגלל אנשים עם ענווה, העולם, הארץ, עומדת. עכשיו, אין מקור שמקשר, אין מקור מדרשי המקשר בין דור הולך ודור בא ואנשים עם ענווה. כנראה רש"י מוסיף את זה מעצמו שוב להדגיש את מידת הענווה. בואו נתקדם. ספר דניאל לרוב כתוב בלשון הארמית. שפה זו שימשה כלשון התקשורת בינלאומית בתקופת הפרסית. אני הבאתי את התרגום, מי שרוצה את המקור יכולה לראות מלמעלה, אנחנו נקרא את התרגום, בסדר? ולא ניתן שלטון וכבוד ומלכות, וכל העמים, האומות והלשונות, אותו יעבודו, שלטונו שלטון עולם אשר לא יעבור ומלכותו לא תשחט. פרק ז' בספר דניאל מתאר את החזון של דניאל. בחזון זה ארבע המלכויות, דמויות לחיות טורפות, ואילו בני ישראל דמוי לבן אדם. מה כותב רש"י? ולא יהיה שלטון, ולאותו בן אדם ניתן ממשל,
האומות דינה בחיות, וישראל דינה בבן אדם, על שם שהם נתנים ותמימים וחלשים. שימו לב, ראשי רוצה להרגיש את השוני בין בני אדם והחיות. מכל התכונות שמאפיינות בני אדם, ואנחנו יכולות לרשום המון. מה בחר ראשי? ענווה, תמימות וחלשים, כנראה כי המציאות בזמנו של ראשי. עם ישראל מפוזר בגלות, מה היה המצב של עם ישראל? חלש. אבל מכל התכונות, מה הוא מדגיש? ענווה. ענווה וצמימות, ושימו לב, שוב, אין מקור לפירוש זה במדרשי חז"ל. מה יהיה כשהוא יהיה חזר? נראה, אוקיי? שאלה טובה. גם תחליפי על ענב. זה גם, אנחנו נראה. ספר זכריה מתאר את מלך המשיח. גילי מאוד בת ציון, הראי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא, לך צדיק ונושהו, אני ורוכב על חמור ועל עיר בן אתונות. עיר בן אתונות. מה כותב ראשי? הנה מלכך יבוא לך, אי אפשר לפוטרו אלא על מלך המשיח. לגבי המילה אני, מה כותב ראשי? הנבטה. ענווה. הוא לא מפרש המילה אני מלשון אביון דל מנכסים, אלא הוא אדם היא ענווה. ורוכב על חמור מידת ענווה. עכשיו ראוי לציין שרש"י לא היה צריך לקשור את הרכיבה על חמור עם מידת הענווה. הפוך, רש"י היה יכול לקשור את הרכיבה על חמור עם הנהגה ושיפוץ, כפי שעולה מפשט הכתובים ובמקורות שונים. שימו לב, בספר שופטים מסופר על שופט, וישפוט אחריו את ישראל, עבדון בגלל הפירטוני, ויהי לו 40 בנים ו30 בני בנים. הוא עשיר, נכון? הוא שופט. רוכבים על 70 עיירים, וישפוט את ישראל. אז החמור, העייר, זה רכב מנהלים. זה לא רכב פשוט. אבל עיירים זה כמו חמור. נכון. אבל בכל זאת, ראשי כותב פה מה? מידת הענווה. שוב, הוא מדגיש העניין, החשיבות של ענווה. עכשיו, ראשי לא רק מדגיש את חשיבות הענווה, אלא הוא גם מגנה את תכונת הגאווה. שימו לב, בספר במדבר, הבנות צלופחד באות אל משה ושואלים אם הן יכולות לרשת נחלה בארץ ישראל, בארץ כנען, כי אביהן מת במדבר ואין בנים. ומשה לא יודע מה התשובה, והוא פונה אל הקדוש ברוך הוא. ויקרב משה את משפטן לפני אדוני. אז מה כותב ראשי? ויקרב משה את משפטן, נתעלמה ממנו הלכה. משה שכח את ההלכה, והוא היה צריך להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא. וכאן נפרע ממנו על שנטל עטרה לומר, והדבר אשר יקשה מכם תקריבון עיניי. מה קרה? לפי ראשי, לפי המדרש, זה היה עונש. זה היה עונש שהוא שכח, למה? כי בעבר, כשהוא מנה שופטים, הוא אמר לשופטים, אם יש משהו קשה, להביא את זה אליי. לפי המדרש, זה היה מגונה שהוא לקח, שהוא התגאה ואמר, הדברים הקשים, להביא אליי. הדברים הפשוטים, אתם יכולים לשפוט. עכשיו שימו לב, האם זו ביקורת מוצדקת? הרי מה עשה משה? יתרו בא למדבר. יתרו ראה שמשה עומד כל היום ושופט את העם, ומשה מתעייף וגם העם מתעייף. אז מה אמר יתרו? מה הייתה העצה של יתרו? ושפטו את העם בכל עת, והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטן ישפטו הם. עכשיו מה אומר משה? בדיוק מה שהציע לו יתרו. מדברים למטה, והדבר אשר יקשה מכם תקריבו אליי. ויותר מזה, אנחנו יודעים שמשה, מסופר לנו בספר במדבר, משה ענב מכל אדם אשר על פני אדמה. אז האמת היא שהביקורת לא כל כך מוצדקת. ורש"י לא רק מבקר את משה, הוא גם מבקר את שמואל הנביא בגלל גאווה, וגם דבורה הנביאה. וכל הביקורת הזאת מבוססת על מדרשי חז"ל. ולמרות שהמדרשים האלו רחוקים מפשוטון של מקרא, רש"י שילב אותם בפירושו כדי לחנך את עמו ומנהיגי ישראל להתרחק מכל שמץ של גאווה. לא רק שרש"י כותב על המידת הענווה, אבל רש"י בעצמו היה ענב מאוד גדול. איני יודע מה מלמדים. רש"י כותב את זה יותר מ-50 פעמים בפירושו למקרא,
ועוד יותר מאה פעמים בפירושו לתלמוד. כמה ממנו אני מוכן אפילו להגיד את זה, אני יודע, מאשר לכתוב את זה. נכון? נכון? אבל יותר מזה, שים לב. היה חכם בשם רב שמואל מאוקסיאל. הוא חי בתקופתו של רש"י. רב שמואל קרא את הפירוש של רש"י, והוא התקשה בכמה דברים. הוא לא הבין כמה דברים. והוא שיגר איגרת לרש"י עם כל השאלות שלו. רש"י חיבר תשובה לכל השאלות שלו. וזה מרתק, יש לנו בכתבי יד התשובה של רש"י. וזה צילומי התשובות של רש"י גם מופיעות במהדורת הכתר לספר יחזקאל, למי שרוצה לבדוק. אז מה קורה? שימו לב, זו שאלה מספר 10, נכון? רואים את ה-10? וששאל, למה כתבתי שאין אדם יכול להיכנס וכו' וכו', לרדת לחץ? ומכל מקום, אלו המילים של רש"י. אני טעיתי באותו פירוש. רש"י כותב, אני טעיתי, ולרדת למטה, וסתרו דבריי זה את זה. אני סיפרתי את עצמי, יש סתירה בפירוש, אני הייתה נכון, רב שמואל. ואתה עסקתי בה עם החינוכי והגעתי. רש"י כותב, עכשיו אני עובדת עם הרב רבי משמעיה, שהוא המזכיר של רש"י, אנחנו מתקנים את הפירוש. אז ניתן להסיק מכל מה שראינו. בסוף הפירוש שיש לנו זה אחרי התיקונים של רבי שמואל? אז יפה מאוד, שאלה מצוינת. אז זה תלוי, יש שאלה מאוד גדולה לגבי הנוסח של פירוש רש"י, לנביאים כתובים גם בתורה, במהדורת הכתר, שאתה מכיר את מהדורת הכתר? מהדורת מאוניברסיטת בר אילן, שם מסמנים מה היה מקורי לרש"י, מה הוא עושה בסוף חייו וכולי וכולי. זה תלוי במהדורה. מה שיפה פה זה שהיום מדברים שלמנהיגות צריך אומץ, אומץ להודות גם בטעויות. נכון, נכון. אז זה לא רק צניעות, אלא להגיד טעיתי, נכון. ואני לא יודעת הכל. נכון, הנה הוא, נכון. אוקיי? אז ניתן להסיק מפה מה שראינו, שתכונת הענווה היא תכונה מרכזית בעולמו הרוחני של רש"י. הדרישה להיות ענב חלה על כל עם ישראל, וביתר שאת על מנהיגיו. אוי ואבוי למנהיג המפגין אפילו שמץ של גאווה. אם הקדוש ברוך הוא ענב, נכון, בפרשת ראשית, על אחת כמה וכמה כל בשר ודם. ולטעמי, הוכחה הכי חזקה, רש"י מבליט את ענוותו של המלך המשיח, המנהיג העתידי האידיאלי. קישור תכונה זו למלך המשיח רחוק מפשוטו של מקרא, ומשקפת את עולמו הערכי של רש"י. עכשיו אנחנו נעבור למראה לי מוטיב הבא, התרחקות מן הגזל. מוטיב ההתרחקות מן הגזל מוזכר פעמים רבות בפירושו של רש"י למקרא. לרוב אשמת הגזל מעוגנת במדרשי חז"ל, אך רש"י מוסיף ומרחיב עליה, ולפעמים מוטיב זה מקורי לרש"י. אני מתארת לעצמי שכמעט כולנו מכירים את הרש"י הזה. ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנלות, והכנני והפריזי אז יושב בארץ. השאלה היא, מה הקשר בין שני חלקי הפסוק? נכון? מה בין הרשת והסיפה? אז מה כותב רש"י? ויהי ריב, לפי שהיו רועים שלות רשעים, ומראים בהמתם בסוד אחרים, ורועי אברהם מוכיחים אותם על הגזל, והם אומרים, ניתנה הארץ לאברהם ולא אין יוריש. ולוט יורשו, ואין זה גזל. וכתוב אומר, והכנני והפריזי אז יושב בארץ, ולא זכה בא אברהם עדיין. אז לפי המדרש, מקור הריב היה לגבי הגזל. נכון שהם מראים את הבהמות בסוד אחרים. ורש"י מאוד צמוד למקורו, אבל רש"י רוצה להדגיש שבביתו של אברהם אין גזל. לא מראים בסוד אחרים. אברהם שולח את העבד שלו למצוא לחפש אישה ליצחק. ומה כתוב? ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך לכל טוב אדוניו בידו. שימו לב, המילים מגמלי אדוניו מיותרות. אם הוא עבד, הוא הלך בשליחות אדונו, אז בטח אין מגמלי אדוניו. אז למה כתוב מגמלי אדוניו, מה כותב רש"י? ניכרים היו משאר גמלים. שהיו יוצאים זמונים מפני הגזל, שלא יראו בסוף אחרים. לפי רש"י, זה מבוסס על המדרש,
למה כתוב מגמלי אדוניו? כי הם היו ניכרים כבהמות של אברהם, כי הם היו זמומים, חסומים, כדי שהם לא יראו בסתורת אחרים. רש"י שואב את הפירוש שלו מבראשית רבה, אבל מה רש"י מוסיף? האדון, מפני הגזל. רש"י רוצה להדגיש לקוראיו, אוי ואבוי, להתעסק בגזל. בביתו של אברהם אין גזל. רבקה רוצה להכין סעודה, לתת ליעקב, להביא את זה ליצחק כדי לקבל ברכה. ומה כתוב? לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים. שימו לי, המילים וקח לי. למה צריכים את המילה לי? וקח. אז מה אומר רש"י וקח לי? משלי הם. ומה מיד אחריו? ואינם גזל. שוב אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את הרעיון בראשית רבה, אבל מה רש"י מוסיף בעצמו? ואינם גזל. בביתה של רבקה אין גזל. משה רבנו, הוא הנהיג את הצאן, הוא היה רועה צאן, לפני שהוא הפך להיות המנהיג הדגול של עם ישראל. לאן הוא הוביל את הצאן? אחר המדבר. מה אומר רש"י אחר המדבר? להתרחק מן הגזל, שלא יראו בשדות אחרים. עכשיו שימו לב, רעיון זה אנחנו יכולים למצוא בתנחומה. בואו נקרא את זה רק בהנהג את הצאן אחר המדבר, למה היה רודף אחר המדבר? להרחיק עצמו מהגזל. דבר אחר, תשובה שנייה של המדרש, שראה שהוא נוטל גדולה מן המדבר, תורה מן המדבר, מצוות מן המדבר, משכן מן המדבר. אופציה אחרת, שרש"י היה יכול לבחור, למה הוא הלך למדבר? כי משה הבחין והרגיש שגדולת תבוא מהמדבר. אבל רש"י לא בחר את זה. מדוע רש"י בחר הראשונה ולא את השנייה? למה? כי חשוב לו להגיש את העניין של מה? של הגזל. עד עכשיו אנחנו דיברנו על צדיקים שהם לא, שמתרחקים מהגזל. אבל גם הפוך, רש"י מדגיש אילו שנה. כן מעורבים בגזל. שימו לב, בספר תהילים, עוד מעט, זה משהו מאוד מרתק, בספר תהילים כתוב, גם בו כל קוביך לא יבושו, יבושו הבוגדים ריקם. אנחנו יודעים שספר תהילים זה קצת קשה, נכון מופשט, איך הדק מקרא מסביר את הפסוק הזה? אמת הדבר, כי כל קוביך אינם בושים, סופם של הבוגדים כי יבושו ויעמדו בידיים ריקות. אז הבוגדים הם אלו הם רשעים, ובסוף הם יהיו ריקם, נכון? ידיים ריקות. מה כותב רש"י? הבוגדים ריקם, הגזלנים, החמצנים, המושיבים את העניים ריקם מנכסיהם, וכו' וכו'. רש"י לוקח מילה סתמית, בוגדים, ואיך הוא מסביר אותה? גזלנים וחמצנים. אין הכרח. רש"י רוצה להגיש הסכנה, לאלו שם הגזלנים והחמצנים. חשוב לרש"י להגיש את התכונה המגונת הגזלנים האלו. וגם פה, שימו לב, כי הלל רשע על תאוות נפשו, ובוצע ברך ניעץ אדוני. זה פסוק מאוד קשה, החלק הראשון פחות. איך אנחנו מסבירים את הפסוק הזה? מה כותב רש"י? כי הלל רשע על תאוות נפשו, קודם כל הרש מודרני, הרשע מתפאר בתאוות נפשו, הרשע האוהב בצע מתברך במעשיו, ובהם הוא מחרף את השם. שימו לב מה שרש"י כותב, כי הלל רשע, כי אתה עשיו הרשע מתהלל, שמשיג כל תאוות נפשו. עשיו הרשע פה זה לא עשיו הבן הביולוגי של רבקה ויצחק, עשיו פה זה כינוי לנצרות, לנוצרים, נגיע לזה בהמשך. ומה לגבי החלק השני? הוא בוצע ברך מעט השם, הגזלן שיבח את עצמו לאמור, מעץ אדוני ושלום יהיה לי. המילה בוצע זה לא בהכרח מה? גזלן. רש"י בעצמו מפרש המילה בוצע כגזלן. בפסוק זה אנחנו שומעים את הצעקה של רש"י. ספר איכה. על צווארנו נרדפנו, יגענו ולא הונח לנו. מה כותב רש"י? על צווארנו נרדפנו,
בעול עבודה קשה. ידענו לאסוף ממון ונכסים, ולא הונח לנו, ידיענו בידינו, כי האויבים גובים וחוטפים הכל במיסים ובגבריות וערביות. פה הוא לא מדבר על גזל, מה אנחנו מדבר השיפור? המיסים הכבדים שהעולם מסביב היו נוטלים עליהם, נכון. גם היום. זהו, יש דברים שלא משתנים. גם היום אותו דבר. נכון, כן. את אומרת שאין מקור, אבל המילים מיסים גלגליות וארמוניות תקופות לתוך תלמוד הירושלמי, ששם מדובר על כך שיהודי הולך ורואה את היווני מאבד את האדמה בשביעית, ואז הוא אומר לו, תבוא אליך ברכה שאתה מאבד את האדמה, אבל הגשם יורד בזכותנו, ואתם אחרי זה עוד לוקחים מאיתנו מיסים וגולגליות וארמוניות. נכון. זה בדיוק המילים האלה. אז הביטוי, אין ספק, זה שאוב ממדרשי חז"ל או מהתלמוד, אבל הקישור לפסוק שלנו, ספר איוב, אנחנו בספר איכה, נכון? מגילת איכה, זה מקור מדרשי. ואנחנו מרגישים, אנחנו רואים פה, אנחנו שומעים את הצעקה של רש"י שהאויבים מנצלים כספית מה את היהודים. ויותר מזה, בתשובות רש"י, שאלות ותשובות של רש"י, שימו לב משהו כתוב. בבבל, הוא משווה בין בבל לצפון צרפת בתקופה שלו. בבבל היו שם ערכאות, בתי דין קפואים. בדייני קושטה, בדייני אמת. אבל אלו פה בצפון צרפת, גזלנים וחמצנים הם, והצועק אינו נענה. וכל שכן שהיה זה שר ואין יד איש תקפה עליו. רש"י אומר, הוא מגדיר את הדיינים בתקופה שלו, גזלנים וחמצנים. כי בצפון צרפת במאה הי"א היו מטילים על יהודים ניסים כבדים מאוד, שהיהודים בקושי עמדו מתחת כל הלחץ הזה. וזה יותר מזה. רק ליהודים? מה? הם היו מצילים את המיסים על היהודים? יותר על היהודים, כי שימו לב. הנוצרים ראו את המיסים הגבוהים שהוטלו על היהודים כאות וכסמל לאמיתות דתם ולעבדות היהודים. והשפלתם בשל סיבובם להכיר בשליחותו של ישו ולקבל עליהם את דת הנוצרית. מה הצדקה לא להרוג את היהודים? למה אוגוסטינוס אמר לא הורגים יהודים? כי הם עדים, הם עדים לברית החדשה. מה קורה לאדם שלא מאמין בישו? אז יש הצדקה לא להרוג אותם, אבל צריכים להשפיל אותם. אז זה חלק מתורת הנצרות. אני יכול להוסיף לך, שאני זאת הנכון, את המיסים היהודים לא שילמו ישר לבישוף או לשליט הנוצרי, אלא היו משלמים לקהילה, והקהילה, כן. באופן מרוכז, מעבירה את הכסף נכון, לשליט. נכון, כן, אנחנו שומעים כל הזמן. אז היהודי רואה את האיש היהודי שלוקח ממנו את הכסף, נכון. הוא לא רואה את הבישוף. נכון, והיו הרבה פעמים תמונות תוך הקהילה, למה אני צריך לשלם וכולי וכולי, אני לא מרוויחה, נכון. אבל בכל זאת אחר, אנחנו שומעים את הצעקות של רש"י. מתמוטטים, מתמוטטים מהמיסים האלה. וכן, בטוח לנו, מה לגבי מלך המשיח? המנהיג האידיאל. עכשיו שימו לב, ספר ישעיהו מתאר את מלך המשיח. אנחנו נקרא את הפסוקים. קנה רצוץ לא ישבור, ופשקיה לא יכבנה, לאמת יוציא משפט. לא יחב ולא ירוץ עד ישים בארץ משפט. ולתורתו איים לחיים. מה כותב רש"י? כותב רש"י, כנראה רצוץ לא לשבור, המלך שלהם, המלך המשיח, לא יגזול את הדלים ולא ירצה את העניים ואת החלשים. אין ספק, אין צורך פרשני לרשום מה, לא יגזול. זה חלק מעולמו של רש"י. מעניין פה, המיסים הם גזל. להבדיל מרשעים של גזל שהוא משהו אחר. הם מתקרבים לגזל, הם מתקרבים. המיסים הכבדים המופרזים. אז ניתן להסיק שההתרחקות מהגזל הוא מוטיב חשוב בפירוש רש"י למקרא. צדיקים הם זהירים ביותר לא לגזול. ורש"י מדגיש נתון זה. רואה אברהם, עבד אברהם, רבקה ומשה אינם גוזלים. גזל מתמזג בפירוש רש"י עם עושק כספי היהודים על ידי הסרבים והנוצרים השליטים באירופה בימי הביניים, ומשקף את המציאות בזמנו.
רש"י מזהה מילים כלליות כגון בוגדים, רשעים, רוצח עם גזלנים. זיהויים אלו הם מקורים לרש"י. ברור שהמנהיג האידיאלי כדגם מלך המשיח כובש את יצרו ואינו פוגע בכספי אחרים. עכשיו אנחנו נגיע למוטיב שלישי, לשון הרע, חשיבות הדיבור. רש"י מתמקד על מוטיב חשיבות הדיבור פעמים רבות בפירושו למיכה. חשיבות הדיבור מתפצלת לשני נושאים, איסור לשון הרע והצורך להגן על עם ישראל. במעמד הסנה השם שולח את משה להוציא את בני ישראל ממצרים. משה חושש שבבואו לעם הם לא יאמינו לו ובשליחותו, והוא אומר והם לא יאמינו לי. בעקבות אמירה זו השם נותן למשה שלוש אותות שהוא יעשה לפני העם כדי לעמת את שליחותו. על פי רש"י, שני האותות הראשונים מרמזים ללשון הרע שהוא סיפר על העם באומרו והם לא יאמינו לי. בוא נראה, ויאמר אליו אדוני מה זה בידיך, ויאמר מטה. אז מה כותב רש"י, מה זה בידיך? לכך נכתב תיבה אחת, לדרוש מזה, שימו לב, המילה מה זה כתוב, אתם אומרים למעלה? מה זה למה זה, כמילה אחת. כמילה אחת, הנה, מה זה, מילה אחת. מזה שבידך אתה חייב ללכות, שחשדת בקשרים. והיא לנחש, למה המטה הופך לנחש? רמז לו שסיפר לשון הרע על ישראל ותפס אומנותו של נחש. ומה לגבי האות השני עם היד והצלעת? מצורעת כשלג, דרך צרעת להיות נבן. אף ועוד זה רמז לו שלשון הרע סיפר באומרו לא יאמינו. לפיכך יוקל בצרעת כמו שלקטה מרים על לשון הרע. עכשיו בואו נשווה את רש"י למקורות. שימו לי, רש"י מזכיר את לשון הרע כמה פעמים? שלוש, נכון? שלוש, תוך... נכון? שימו לי כמה זה חשוב. עכשיו בואו נראה את המקור של רש"י. המקור של רש"י זה פה למטה. ואם אתם קוראים את זה, יש שני מקורות. הוא מרכיב יחד שתי מקורות, וזה מאוד מאפיין את רש"י. ראינו בנעשה אדם, הוא מרכיב יחד הרבה מהרבה מקורות. מאוד מאפיין את רש"י. עכשיו, חשוב עכשיו, אני חושבת, לראות את מה שהיא לא בחר. שימו לב, צבע סבור. בואו נזכור שמטרת האותות שהשם נותן למשה היא לשכנע את העם, לא את משה, את העם, שאכן משה הוא שליח השם ויכול להוציא אותם ממצרים. רש"י בחר בצבע השני. בואו נקרא על מה הוא ויתר לשם. מה זה בידיך? אמר לו